אז מה קורה כולם, כאן גיא, והיום אני רוצה לדבר על משהו טיפה רציני שקורה ביוטיוב בזמן האחרון, וזאת הדרמה שהולכת בין ליפי ל-H3 Productions וההסתכלות של פיירו מהצד, וזאת הנקודת מבט שלי. אז למקרה שאתם לא יודעים, ליפי הוא יוטיובר די גדול שמצליח בגדול בזמן האחרון. הוא עלה ברמות, כאילו רמה שתוך שבוע הוא מקבל 100,000 סאבים, שזה לדעתי מדהים. H3 Productions הוא סוג של חבר של ליפי. פיירוסיניקל הוא יוטיובר בדיוק כמו ליפי, הם מעלים אותו סוג של תוכן, ופיירו וליפי הם שתי יוטיוברים שאני ממש אוהב, כמעט הכי אהובים עליי, אם לא הכי אהובים עליי. אז מה שקרה זה שליפי עשה סרטון ריאקט, כרגיל, על איזה בחור שכאילו חושב שהוא די קרינג'י ודי מצחיק ודי מוזר. וליפי עשה לו רוסט מטורף שם, הוא קרא לו אסהול, הוא קרא לו מוזר, הוא קרא לו כמעט כל הדברים שאתם יכולים למצוא במילון האנגלי לקללות. מה שקרה זה שמאוחר יותר התברר שאותו הבחור היה אוטיסט. עכשיו, אותו בחור לא פרסם את זה בסרטון, לא הייתה לו סיבה גם לפרסם את זה בסרטון, ואני מצדיק את זה שלא פרסם את זה בסרטון. אני מדבר על הבחור שליפי השפיל דרך אגב. עכשיו, ליפי לא ידע את זה, לא הייתה לו דרך לדעת את זה, הוא רק נכנס לסרטון, וכן, הוא פשוט עשה עליו סרטון כי זה מה שהוא עושה, זה התוכן שהוא מעלה לערוץ שלו. עכשיו, שהתברר שאותו ערוץ, אותו המנהל של הערוץ, היה בעצם אוטיסט, הייתה לו מוגבלות מסוימת, הצבא סוג של ליפי די יצא על אותו בחור. אני לא יודע אם זה היה בהומור, אבל הוא קיבל כל מיני תגובות הייט, איומים על החיים שלו. אני בטוח שזה היה בהומור מהמעריצים של ליפי, כי אף אחד לא באמת, אני בטוח שאף אחד לא באמת יפגע באותו בחור. אבל בכל מקרה מה שקרה זה שהרבה אנשים באו ועשו הייט לבחור הזה. עכשיו הבחור הזה, בגלל המוגבלות שלו כנראה לא לקח את זה בצורה שהוא היה אמור לקחת את זה. הוא העלה סרטון שבו הוא בוכה למול המצלמה, באמת רואים שהוא בהתמוטטות עצבים ענקית. ליפי הבין שהוא כאילו עשה תנועה מפגרת לגמרי, הוא מחק את הסרטון והעלה סרטון התנצלות. אבל לפני שהוא העלה את הסרטון התנצלות, מה שקרה זה ש-H3 Productions, שהיה חבר של ליפי באותו זמן, העלה סרטון על כמה ליפי הוא סרטן ליוטיוב, כמה הוא לא טוב, פשוט הכל, פשוט כמה ליפי לא טוב וכל זה. עכשיו, כמה שבועות לפני זה, H3 Productions וליפי הם דיברו בפייסבוק, וליפי העלה את כל הצ'אטים שלהם שהשיחה שלהם תהיה בדיסקריפשן, ומה שקורה זה שליפי ו-H3 Productions מדברים על פיירו מאחורי הגב. כן, ליפי ופיירו דווקא חברים משתובבים, אני לא מבין למה היה להם ריב באותו זמן, אבל H3 Productions די אומר לליפי שפיירו הוא הסרטן של יוטיוב וכל זה, ופיירו צריך להפסיק להעתיק מליפי, שדרך אגב אני חושב שזה ממש מפגר לומר שפיירו מעתיק מליפי, להתחשב בזה שהם יוטיוברים של אותו תוכן. ובקיצור, הם לגמרי עושים רוסט על פיירו, וכן, ליפי ממש מתבייש בזה עכשיו והוא התנצל לפיירו. וכן, אז מה שקורה זה שאותו הבחור העלה סרטון על זה שליפי כל כך גרוע והסרטונים שלו כל כך גרועים. וכן, אז כאילו הנקודה הכי גדולה של H3 זה שליפי ירד על בחור אוטיסט, שזה מה שקרה בסרטון. עכשיו, ליפי לא ידע שהבחור היה אוטיסט, אז כאילו, מה ליפי יכל לעשות? הוא הוריד את הסרטון, הוא היה סרטון התנצלות, מה עוד? מה אתה רוצה שהוא יעשה? שהוא ילך לבחור, יאמר לו סליחה וייתן לו, לא יודע, פאקינג $1,000,000? לא, הוא לא יכול, הוא היה סרטון התנצלות. הוא אמר לאנשים שעשו הייט, לא לעשות לו הייט. מה אתה עוד רוצה? הוא לא ידע, אין דרך שהוא יכול לדעת, זהו. ואני יכול להזכיר לך שגם אתה מעלה סרטוני קרינג', וזה כאילו, אחי, זה לא בסדר. אני יודע שאתה כנראה בחיים לא תראה את זה, איתן, אבל זה ממש לא בסדר. עכשיו פיירוסיניקל ראה את השיחות של ליפי ושל איתן, שזה H3, ומה שקרה זה שפיירו קצת יצא עליו, ואיתן התחיל לעלות, כאילו, התחיל ללקק גם לפיירו. עכשיו, זה משהו שאני פשוט שונא, לראות אנשים שפשוט מלקקים כל כך, וכל כך מנסים כאילו להתחבב על כולם, פשוט דבר שאני לא סובל. אז כן, לדעתי ליפי השפה שלה, והוא פשוט עשה את מה שהוא יכול כדי לתקן את זה. אין שום דרך שהוא יכל לדעת שהבחור הזה אוטיסט, ואין לאיתן שום זכות לרדת עליו בגלל זה, ובטח שלא לדקור לו ככה סכין בגב ולעבור לפיירו ולומר לו שהוא מתנצל וכל זה. אז תאמרו לי מה אתם חושבים על כל פיקוח הזה בתגובות, תעשו לייק, סאב, כל דבר אחר, ויאללה ביי.